הרמב"ן, על מנת לשאול אותו כמה שאלות בענייני כתיב אייר שזוהר בעלול, לרוץ לראשית ליד העקוב. ציונה נולדה בירושלים בשלושי לעשירי 37 מן התינוק כמובן נקבה יצחק מזרחי 27 ג'ויש חזלה ג'ויש מאיר ניו בית ישראל פלסטיין דוקטור חזיזי 25-11-37 זו תעודת לידה בת 12 עונה הכי עתיקה שיש לך בת 12 נראית פה עם רחל דבש בפורים 1949 תמונה הבאה 1952 תמונה הבאה 1953 1954 בפורים בטיול בגן 1955 בת ים 56 בנצי המתוק אני אוהב אותך עליה תמונות מהנערות נעורים ואנחנו אחרי שהכרנו את בנצי כמובן יש מסיבת אירוסין בשנת 56-7 מה זה היה? אני לארוסתי לאה ביום אירוסינו כמובן יש חתונה מזל טוב בדיוק שאימא בת 20 בשלישי לעשירי 58 מתחתנת עם אבא בן ציון וזוהי הכתובה הוכחה התחתנו
זמן טוב, מה זה לא טוב? לא לדחוף. נראה בירח דבש כבר. אוכלים במסעדה. חיים, שושן. שוב תמונות מהאירוסין עם קלרה. חיים שושן. בים. שנות ה-60 הצעירות. שוב אוכלים. עוד חיים, לא לעשות פרצופים. במזל טוב נולד יוסי הבן הבכור. גרים בנחלאות. נחלאות. איפה ש... מה גדלה? רחוב היבוק הידוע, רחוב החתולות כמעט היה. יבוק 17, זה אחרי שהתחתנו, לאה ובן ציון. פה היה הבית. אז כמובן שעכשיו הבית קצת שונה. זה בערך הבית. פה גרו צ'לוקי, משפחת צ'לוקי. איפה משפחת כהן? זאתי סוניה. בואי נמשיך למטה. בוא. פה הנה הקולות של הבית הזה. כן. עם איך קוראים לך? שם שלך. מה השם שלי? כן. חביבה. חביבה.
אני הייתי ילד, הייתי פה, גר. בסדר, תשבי, חביבת. להתראות, חג שמח. תודה רבה. טיב. תודה רבה. תודה רבה. מה אתה רצה משם? והבית? של? שלהם, מהצד השני. ופה, בית של ברזני. ופה שבי ושושי ראו אחד את השני מהמרפסות והתאהבו. כאילו זה? זה הבניין, כן. כל זה היה שלהם. כל הצד, החצי הזה. של סבתא שלך. כן. פה היינו עושים סוכה. אתם היינו גרים פה גם? ופה אנחנו היינו גרים. מה זאת אומרת, מתי? שההורים שלי התחתנו. אני לא הייתי. של מה הבית היה? אני הייתי בן שנתיים, הם עברו. הם שחרו את זה, אני חושב. ולהורים שלי, לסבא וסבתא שלי, זכרונם לברכה, היה גם את הבית ממול. אז זה בית שלוש, ההוא. שושה בתים. הם היו גם הם, כן. וזהו. זה היה שני בתים, שלושה דירות היה פה. היה פה דירה אחת, זאת, ודירה אחת באמצע, ופה למעלה זה היה שלה. אז מה היו גרנו שם? היו גרים, פריו, ביני, כל אחד שהתחתן היה מקבל. זה היה דירות קטנות כאלה. וזהו. אחרי זה מכרו את כל הבית הזה ואלה בנו. אחרי שיוסי נולד דורון, במזל טוב, עדיין גרים בנחלאות. אחר כך נולד בועז. אחד מהרבה הטיולים בגן סאקר, טיול ברחוב היבוק. טיולים בעיר העתיקה. מפה היא אמא עובדת בהנהלת חשבונות אצל סנפירי ואחר כך בבלון הולילנד. תמונה עם העובדים. תקופות החתונות המרובות. חתונה של איתן ומלאש. חתונה של ביניק ובתיה. אחר כך, פה זה כבר בבר מצווה של יוסי. עם אבא ואמא, אבא וסבתא, זכרונם לברכה. יוסי מדליק נרות, עם אבי. פה אמא בהיריון של גילי, ובסוף נולד הילד הקטן, גילי, מזל טוב. כאן בסלע, בים המלח, היינו הולכים עם דודה קלרה ואליהו כל שבת. חוזרים לחתונות, חתונה של אברהם. אחד מהרבה הטיולים לצפון, עם קלרה ואליהו. ציפורה יודעת לקלף נפנים. תמונה קצת יותר ישנה. וזה במאה שערים.
עוד טיול בפארק. טיול במגדל אל-אקסה, מסגד אל-אקסה. בודקים מיטה עגולה. סימה ודני על טנק, חתונה של יוסי וענת, שלג בירושלים, רחוב עוזיאל, במרפסת ברחוב עוזיאל. המחפשת של הסלון, הכיסא נוח, אחר כך התחילה תקופת הבר מצוות, בר מצווה של דורון, שהייתה בבית רחוב עוזיאל. מזל טוב דורון. אחר כך בר מצווה של בועז, בשנה וחצי, אולם קיסר. גיל היה ילד גדול אז כבר. אחר כך בר מצווה של גילי. אחר כך, אחרי 5 שנים, אבל לא משנה. בכותל, פה. פה התחילה תקופת הנסיעות של ההורים, שהם נסעו הרבה לחוץ לארץ. תקופה נמשכת עד היום. רומניה בשנת 79, אחר כך נסעו לארצות הברית לחודשיים, או את כל ארצות הברית, בניו יורק, ילוסטון, שבי ושושה, גליה ואיציק, שרון. עוד קצת תמונות מהבר מצווה של יוסי ומעוד כמה תקופות. זה אחרי מלחמת השחרור, הם עוד היו מאורסים. אני וארוסתי לאה לאחר השחרור מהמילואים של קרבות סיני. סיני, לא? בר מצווה של ססי, בר מצווה של בועל, גליה ואיציק בלוס אנג'לס, אחד מאלפי החתונות. תקופות שונות. שלג בירושלים, חתונה של סימה ודני, ועוד 2-5.
כאן יוסי נסע לאנגליה ללימודים, ובמשך התקופה הזאת נולדו לו התאומות, עזר ומורג, לא לצחוק. ופה זה באחד הביקורי באנגליה. כאן זה שוב הולילנד. אלה תמונות מהטיול הבלתי נשכח לדהב. סיני הייתה עוד בידינו. בלתי נשכח הטיול היה בגלל שבסוף האוטו נתקע וההורים היו צריכים לישון ליד האוטו, ואנחנו חזרנו בטרמפים עם יוסי. טיולים ליער ירושלים, הבית של הסבא וסבתא במרפסת. טיולים לרומניה, אנגליה, צרפת, רודוס, ואפילו עד מרדכי. ואיילה, בדיוק כשאימא בת 50, שנת 87, לפני 10 שנים. הנה דרון הגיע. I don't know.